המעבר העיקרי מימי המדבר לארץ ישראל מתבטא לכאורה באבנים. במדבר עם ישראל היו תמיד באוהל, אוהלים, אוהל מועד, וכולם באוהלים, ניידים. והמעבר לארץ ישראל ברמה האישית של כל אחד, של כל משפחה, זה סוף סוף החיים, שהם מפסיקים עם נדודים, וממצב של אוהלים אפשר סוף סוף לדבר על בתים, בתי אבן, בתים יציבות וחוסן וחוזק. ודווקא כשאנחנו הולכים לקראת התבייתות והתקבעות שמאוד מסומלת באבנים, האבנים צריכות להתברר מה הם. לכן נאמר בפרשתנו, ביום אשר תעברו את הירדן, ביום שבו חוצים את הירדן ועוברים מנדודים לקבע, מה הדבר הראשון שעושים ביום שעוברים את הירדן? אבנים. וכמותה לך אבנים. המעשה הראשון הזה של אבנים הוא מעשה סמלי מאוד, שמבטא בעצם, זה המשמעות של לבוא לארץ, שסוף סוף יש אבנים. שני מבנים גדולים עם ישראל נדרש לבנות ביום שהוא נכנס לארץ, ממש ביום הראשון שנכנסים לארץ ישראל, עם ישראל בונה שני מבנים. מבנה אחד, הקמותה לך אבנים גדולות וסדתה אותם בסיד וכתבת עליהם את כל דברי התורה הזאת. מבנה אחד הוא מבנה מאוד מוזר, מיוחד, בנוי מאבנים גדולות שעליו כותבים את כל התורה. המפרשים החלקו מה זאת אומרת לכתוב את כל התורה, האם הכוונה רק את עשרת הדיברות, אולי רק חלקים מהתורה. רש"י כותב שכותבים את כל התורה ב-70 לשון. הרמב"ן מעריך כאן, זה נס, כן, שכותבים את כל התורה ככה. ודאי יש לנו מפעל כתיבה יוצא דופן, לכתוב את כל התורה על אבנים גדולות. וליד אותו מבנה של אבנים, מבנה שני, ובנית שם מזבח להשם אלוקיך, מזבח אבנים. אבנים שלמות תבנה את מזבח השם אלוקיך. וכתבת על האבנים בדברי התורה הזאת בארץ. התורה אם כן מדברת על שני מבנים שהנושא המרכזי זה אבנים. גם במבנה שעליו כותבים את כל התורה, וגם מזבח, שמה שייחד אותו זה המזבח אבנים. עד עכשיו המזבח לא היה מזבח אבנים, מזבח שנדד עם עם ישראל ממקום למקום, הרים ממלאים אותו באדמה, אבל עכשיו אבנים. זאת אומרת שרגע לפני שכל אחד הולך לבנות את הבית שלו, רגע לפני שכל אחד הולך לבנות את האבנים שלו, אנחנו עסוקים בתשתית, ביסודות, באבנים של כלל ישראל. שני מבנים, המבנים הראשונים שאנחנו בונים, לא מבנים פרטיים, הם לא מבני מגורים, הם שני מבנים שהם עמודי התווך של הברית בינינו לבין ריבונו של עולם.
כי מיד אחרי זה כורתים ברית. ברית מורכבת ממערכת יחסים הדדית, והברית מבטאת יציבות, כמו אבנים יציבות, כמו מבנה אבן שצריך להיות יציב וחזק. הברית, יחסי הגומלין, שסביבם כל החיים בארץ ישראל עתידים להיבנות, מורכבת מזוג, משני צדדים, תורה ותפילה. יש פה אבנים גדולות שעליהם כותבים את כל התורה, ויש פה מזבח שעליו מקריבים קורבנות ופונים להשם, ועלית עליו עולות להשם אלוהיך. זה, אלו אבני היסוד שעל פיהם ייבנו כל הבניינים עכשיו בארץ ישראל. אנחנו הולכים לבנות המון בתים, בתי אבן, אבל כל בתי האבן, כל היציבות של הבתים תלויה באבנים האלו, בבתים האלו הראשיים, שהם מהותה של הברית, של תורה ותפילה. תורה אנחנו קיבלנו ממרומים, ואנחנו כותבים את מה שהשם אמר, וכשאנחנו מקריבים קורבנות אנחנו פונים מלמטה אל ריבונו של עולם, ומנסים לעלות אליו, להביע, להתפלל, לפנות, להתקרב. באמת כבר קיבלנו אבנים בתוך המדבר, בתוך הנדודים, בתוך האוהל, היו אבנים. הדבר היציב היחידי שהיה איתנו בנדודים במדבר, אלו היו אבני לוחות הברית. קיבלנו אבנים מהשמיים, ואנחנו רואים שאבנים מבטאות ברית, אבנים קשורות לברית, לוחות הברית. זה הדבר הכי יציב שהיה לנו. הכל היה אוהלים, הכל נדודים. הדבר, האבן היחידה שהייתה לנו, הדבר היציב היחידי שהיה לנו, זה אבנים שבאו מהשמיים דווקא, אבנים ממרומים. ואנחנו עכשיו נדרשים לעבור מאבנים שקיבלנו מהשמיים, לכתוב מחדש את התורה על אבנים שאנחנו מקימים כאן בארץ. זאת אומרת שהתורה אמורה להיות התשתית של החיים שלנו, התשתית של היציבות שלנו כאן בארץ. במובן הזה אנחנו רוצים לבשר בשורה חדשה, כי באמת כל האנושות, כל העמים, כל הארצות, כולם זקוקים לאבנים. כולם זקוקים לאבנים במובן של בנייה, במובן של ביטחון. חומה בנויה מאבנים, מבצרים זה מאבנים, ארמונות, הכל זה מאבנים. כל המוסדות הלאומיים, המרשימים, כל הביטחון, הכל מגולם באבן. כל השאיפות, אנחנו רואים שהבניינים שמבטאים שאיפות מלכותיות, גנדריאזיות, זה תמיד אבנים, מגדל בבל והרי מסקנות לפרו. כל חברה מבליטה את עוצמתה בסופו של דבר במבנים שלה. ואנחנו באים לארץ ישראל, ו-
ועוד לפני שמישהו בנה איזשהו מבנה, אנחנו אומרים מהם האבנים שלנו. כלומר, מה נקודת הביטחון שלנו, מה נקודת החוסן שלנו. כי אנחנו נגיע ליריחו, סוגרת ומסוגרת, חומת יריחו, חומה אדירה, בלתי ניתנת לפריצה, חומה שהרוחב שלה שווה לגובה שלה. אז גם אם תפיל את החומה, לא עשית כלום, כי הרוחב יהפוך לגובה. ואנחנו נעמוד מול חברה, מול עם שרואה באבנים האדירות האלו את הביטחון שלו. יצאנו ממצרים מסוג מסוים של חומר, לבנים, שראה בבניינים, באוצר, בבניינים שם את הגאווה שלו, את הפאר שלו. כל אומה מתגדרת באבנים שלה, מה שהיא רואה כנקודת יציבות. ואנחנו הולכים להפיל את החומה של יריחו, ואנחנו הולכים לבנות יציבות מסוג אחר. היציבות שלנו בארץ ישראל, הברית שלנו בארץ ישראל, נקודת היציבות שלנו, החוסן שלנו, זה לא בחומת האבן ולא בבנייני האבן. היציבות שלנו זה באבנים האלו שעליהם נכתבת התורה, באבנים האלו שעליהם אנחנו מקריבים קורבנות להשם. וכן ביום הראשון שעוברים את הירדן צריך להצהיר מאיפה היציבות הלאומית שלנו, מאיפה נרכוש את הכוח, את החוסן הלאומי. במעמד הזה של הר גריזני והר עיבל, אחרי שמעמידים בהר עיבל את שני המבנים האדירים האלו, תורה ותפילה, ישנו מעמד של כריתת ברית. במעמד הזה, מעמד של ברכה וקללה. בכל פעם ידברו בהתחלה על ברכה, כך אומר רש"י, ואחר כך ידברו על הקללה. אבל התורה בוחרת לדבר דווקא על הקללות. למרות שלפי חז"ל רש"י מביא, כל פעם אמור ברוך וארור, ברוך וארור, התורה לא מזכירה את ברוך. למרות שאלו יעבדו לברך את העם על הגריזים ולמדו הכלל בריבל, ענו ועלו הלווים ואמרו אל כל איש ישראל כל רם. מה כל רם? רק הארור מופיע, 11 ארורים. למה התורה לא מזכירה את הברוך? או שרש"י אומר, צריך להיות ברוך אשר לא יעשה פסל ומסכה. ארור מי שכן יעשה פסל ומסכה. למה לא לדבר גם על הברוך? למה רק על הארור? מיוחד זה ביטוי מאוד מיוחד, שונה, רגע, עד עכשיו לא נתקלנו בו. ארור בכל המצוות, החל ממעמד הר סיני, אור ספר ויקרא, גם דברים, הלשון שנתנה, נקטה התורה, הייתה מי שיעשה כך וככה יקבל כך וכך, מכה אביו ואמו מות יומת, מכה בהמה ישלמנה, זה דינו ככה, דינים
מה דינו של מי שעושה כך, דין שלו ככה, דין שלו ככה? ארור זה מה, מה זה ארור? לא כתוב מה עושים, זה לא כתוב עונש, לא כתוב דין, לא מה המשפט שלו, לא כתוב, ארור. אף פעם התורה לא התבטא בלשון כזאת ביחס לעבירות ודינים. וגם המפרשים התקשו מאוד להבין למה נבחרו דווקא 11 אלו. הרבה דברים לא טובים, מי שמחלל שבת זה טוב, לא מגיע לו איזה ארור אחד. יש רשימה 11 ארורים. מה טיב האירוע הזה של להזכיר ארורים? אנחנו בשערי ארץ ישראל, ביום הראשון לכניסתנו לארץ ישראל. סוף סוף רוצים להגיע למנוחה ולנחלה, אל היציבות, אל ההשתרשות, אל ה... הנה אנחנו כאן, מפסיקים לנדוד, מפסיקים לזוז. הרצון הזה להשתקע בארץ ולהשתרש בה, להתייצב בה, הוא רצון עתיק יומין מתחילתה של האנושות. והביטוי ארור מחזיר אותנו לבראשית. הייתה יציבות, הייתה יציבות בגן עדן, היה שם מקום מאוד יציב, עצים וגן, והייתה שם אדמה ומקום פורח. אבל הייתה שם בגידה, והבגידה עקרה את האדם מן האדמה. הבגידה תלשה. לנחש נאמר, ארור אתה מכל החיה אשר על פני האדמה. ולאדם נאמר, ארורה האדמה בעבורך, בעיצבון תאכלנה. כמו שמופיע גם בסוף פרשת בראשית, שנוח נולד, אז אבא שלו קורא לו נוח, זה ינחמנו מצוון ידינו מן האדמה אשר הררה השם. הביטוי הררה, ארור, ארורה האדמה, נתק מהקרקע, תלישות. האדם נתלש מגן עדן והוא לא מוצא מנוח באדמה, לא מצליח, לא מרוצה, היא לא מביאה לו ברכה, הוא לא מצליח להשתרש בה, לא מצליח לשתול ולזרוע. קוץ ודרדר עובר ממקום למקום, לא מצליח למצוא את עמידה יציבה בחיים. בפרשת בראשית שני אחים רוצים להקריב קורבן, אבל אח אחד בוגד בחברו. ראי ביותם בשדה, ויקום קין הלב אל אחיו. והתגובה של הקדוש ברוך הוא, ארור אתה מן האדמה. זו התגובה שנאמרת לקין, ארור אתה, נע ונד תהיה בארץ. תלישות, איבדת את כל כושר. אם היה משהו עוד שאפשר לעמוד עליו, אם הייתה איזושהי נקודת אחיזה ויציבות, איבדת אותה. נע ונד תהיה בארץ, חוסר יציבות מוחלט. ארור, ארור, תלוש, חסר שורש, ארור אין לו אחיזה,
אין המשכיות, אין רצף, אין קיום. ארור עלה נידף ברוח, ערער בערבה. אחרי מבול נורא, סוף סוף האנושות מנסה לחזור חזרה אל האדמה, למצוא מנוח לכף רגלה. מנסה להשתרש, נוח, רוצה למנוח, הנה שותל גפן. היה נוח איש האדמה, רוצה חזרה להתחבר לאיזושהי יציבות, ראיתה קרם. והתגל בתוך העולו. והתגובה של חם ובנו כנען, והיה רחם אבי כנען, התגובה היא חגיגה, חגיגה של גילוי עריות, סיפור, מספר לאחי, וזה יופי, תראו, אבא זה, גילוי עריות, יש אומרים רבעו, יש אומרים סרסו, בגידה, בגידה במוסר, בגידה ביחסי בן ואביו, בגידה בכבוד, ברצף, יש פה שושלת, משהו. מתעורר נוח מיינו. ארור כנען, ארור. עבד עבדים ילך. ארור כנען. תלוש. עבד אין לו נכסים. אין לו אדמה. כשאנחנו רוצים לבוא אל הארץ, אנחנו חולמים על יציבות, על ביטחון, על נוכחות. אנחנו כל כך רוצים אבן. מול העיניים שלנו צריכה לעמוד היראה מהמושג שנקרא ארור. ארור זה התלוש מהאדמה. ארור זה מי שאין לו אבנים, אין לו, הוא לא שייך לכלום. ארור זה חסר השורשים. ארור זה מי שבוגד. הבגידה היא התכונה הכי בסיסית שהפוכה לברית. ברית ובגידה זה תרתי דסתרי. בירמיה הנביא, פרק י' א', מתואר את העובדה שעם ישראל עזב את הברית. ואז הקדוש ברוך הוא אומר שעם ישראל ארור, ככה לשון שם, אולי אפשר לקרוא ארור, וירמיה עונה אמן. ממש כמעט מילה במילה כמו אצלנו. לא נורא, לא נורא. פרק י' א', הדבר אשר היה לירמיה מאת השם, שימו את דברי הברית. ואמרת להם, כה אמר השם אלוהי ישראל, ארור האיש אשר לא ישמע את דברי הברית.
ואן ואומר אמן השם. מאוד דומה למה שאנחנו קוראים פרשתנו, שהשם אומר ארור ועונים אמן. מה הבעיה? שימו את דברי הברית, הפרת הברית, והביא עליהם את כל דברי הברית. הפרו את בריתי אשר קראתי את אבותם. הבגידה, תודה רבה, תכונת הבגידה היא בעצם אומר שאין יציבות. אנחנו מחפשים יציבות בחיים, אנחנו מחפשים בריתות, בריתות עם בני אדם, בריתות עם העם, עם של אדם, עם החברה, עם משפחה שלו, עם ערכים. ריבונו של אדם מחפש יציבות, ברית. הבגידה עוקרת את כל היציבות, את כל הברית. אין מה להישען, אין לך שום אמון בכלום, באף אדם, באף דבר, הכל מופר. אין אמינות, אין אמנות. זה רעידת אדמה, אין לך רצפה לעמוד עליה. הקדוש ברוך הוא נותן לכם גן עדן. יש, מה זה הבגידה הזאת? מה זה לדבר עם נחש ומאחורי הקלעים ולהסתתר וזה, כאילו מתחבא, לא רואה, זה בגידה. מה זה שאח במפתיע פוגע באח שלו, בבוגד בו? מה זה שבן בוגד באביו? הפרת האמון, הפרת הברית. אז אין יציבות, אז אין על מה לעמוד, אין אבנים. ארור, הארורים, מפירי האמון, מפירי הברית, יוצרי אווירת הבוגדנות. אז אין אבן, אין אבנים, אין רצף, אין על מה לעמוד, אין קרקע, אין ארץ. ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה ושם בסתר. איזה שם בסתר? זאת בגידה. ככה נראה בן אדם בוגד, חיים כפולים. הוא מראה דבר אחד ושם משהו אחר. זה ארור. ארור מקלה אבי ואמו. מבחוץ הוא כאילו, כן, זה אבא ואמא, בלב מזלזל בהם, בלב הוא לא מעריך אותם, שלא בפניהם ולא מחזיק מהם. ארור משיג גבול רעהו. מי שהשכן שלך רואה בלילה בחווה, אתה קצת מזיז את הגבול. הוא לא שם לב, הוא לא רואה, אתה לא שם, אתה נוגס לו לאט לאט בבוגד בו, לוקח לו נתחים בלי שהוא שם לב. אחת הבגידות החמורות ביותר, משגיע עיוור בדרך, אומר רש"י. מה זה משגיע עיוור בדרך? כל אדם הוא קצת עיוור במשהו, כל אחד מאיתנו עיוור במשהו, ובמקום שאנחנו עיוורים אנחנו מאוד זקוקים לסמוך על מישהו. יש ברית לא כתובה של אני צריך מישהו לסמוך עליו במקום שאני לא יודע, לא רואה, אין לי ברירה, אני חייב לסמוך עליך, אתה העיניים שלי, אין לי משהו אחר. אני צריך מידע, אני צריך הכוונה, אני צריך עצה, זה הנקודה שאני לא יכול, אני חייב להאמין לך, אני חייב לסמוך עליך. זה מה שנותן לי יציבות. הגר, היתום, האלמנה, הם החסרי אונים, הם ביטוי למי שחלש בנקודה מסוימת, אין לו ברירה, הוא חייב להישען, אין לו, הוא גר, הוא לא מכיר, הוא סומך עליך כי אין לו, הוא חייב לסמוך. אז מה אתה מטעה אותו, מה אתה מטעה אותו, מבלבל אותו?
הוא לא יודע, הוא יתום, הוא חייב, הוא חייב משענת. הפרת אמון בין בתוך המשפחה, בתוך המשפחה הכל חייב להיות בנוי על אמון, אמון מאוד גבוה, מאוד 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 גבוה, שהיחסים בתוך המשפחה הם יחסים אמיתיים, כנים. כשבתוך המשפחה משהו שם לא, יש בגידה, יש משהו לא תקין, הכל מתפרק. ארור מכה רעהו בסתר, רש"י לשון הרע. הפרת האמון החמורה הזאת, אדם לא יודע מה שמדברים עליו, הוא לא יודע, הוא לא יכול להתגונן. לקיחת שוחד. כשרוצים לבנות אבנים, כשרוצים לבנות חוסן, יציבות, צריך להתחיל לדעת מאיפה בונים. מה בונה את היציבות? מה בונה את החוסן של החברה, של העם, את הקשר לארץ? מה בונה את הרצף של הדורות? בניין אבנים, כן, מתמשך מאב לבן, אבן. תזהרו, תזהרו מאוד מאוד מהתלישות. לפעמים אדם בוגד במסורת שלו, בוגד במולד, בעם שלו, במורשת, בזהות, בוגד בחלומות של העם שלו, בערכים. אז איך הארץ תחזיק? אז אין לך מה להישען, אין לך הרצפה, אין לך אדמה לעמוד עליה, אין אבנים. לכן גם הקללות בהמשך הפרשה, הברכות שוב מאוד קצרות, לא הרבה פסוקים על ברכות, מפסוק ב' בפרק כ"ח עד פסוק י"ג, סך הכל 11 פסוקים של ברכות, אבל פסוקי הקללות זה כבר משהו אחר לגמרי. מפסוק תתבר עד פסוק סמכת, יותר מ-50 פסוקים של ארור של קללות, בלי פרופורציה. תכלה שנה וקללות, אבל הקללות מתחילות בארור. ארור זה הכל מתמוטט. אז מה זאת ברכה? אברהם מגיע, אבינו מגיע לארץ ישראל, ויהיה ברכה ונברכו בך. מה זה לבוא לארץ? לבוא לארץ, מה זה ברכה? ברכה זה אמון, ברכה זה בריתות, ברכה זה ההבנה שהאבנים, שהיסודות לא מתחילים מהחומה ולא מהמבצר ולא מגודל הארמון. הכל, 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 הכל מתחיל מדבר אחד, מהאמון, מהברית שיש לנו ריבונו של עולם, והברית שיש בינינו, לוחות הברית, הברית, לברית הבית, זוכר הברית, נאמר בראש השנה. אנחנו מתחילים את השנה, את היציבות, את היסודות, את התשתיות, בבריתות. ב-
מזוכר הברית, מחדשים את הברית, עוסקים בברית, חוזרים אל היסודות, היסודות של הברית, אל האמון הכי בסיסי. כי כל הטלטלות שאנחנו עוברים, תכלה שנה וכלילותיה, כל הכללות, כל הטלטלות שאנחנו עוברים, הם כולם תוצאה של דבר אחד, של הפרת אמון. הפרנו אמונים בכל מיני מעגלים של החיים. אנחנו חוזרים לאבות. האבות הם מלאי ברכה. אברהם כולו ברוך כשהוא מחפש קלה ליצחק, והעבד אומר לו, אולי תתחתן איתי, אומרים חז"ל, אני לא מתחתן איתך כי אתה ארור, ואין ארור מדבק בברוך. הכל זה ברכה. מי זוכה בברכה? אולי יעקב? אולי עשיו? מי שבוגד, מי שמתנהג בבוגדנות, יידחה מהברכה. ציד בפיו. הוא בוגדני. אי אפשר לתת בו אמון. הוא הפכפך. הוא מסתיר. הוא נדחה מהברכה. אנחנו בתחילת שנה רוצים לחזור אל היסודות. אל יסודות הבסיס של החיים שלנו. לבני היסוד של חיינו. אל הברכה. מברכים, תחילת שנה אומרים הרבה סימני ברכה, מברכים הרבה ברכות. מאחלים הרבה ייחולים. שתחל שנה וברכותיה. ובזה הכל תלוי. בברית. שהפה והלב שווים, שהמחשבה והמעשה כנים, שמה שאנחנו נאמנים לו, נאמנים עד הסוף. זה הארור האחרון, הארור ה-11. ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם. רש"י, כל התורה כולה. אם יש משהו בתורה שאתה לא מקיים, זאת אומרת שאתה לא עד הסוף. אני איתך, אבל לא לגמרי. אני איתך לפעמים. אני לא קראתי איתך ברית. אני בעצם זה... אתה לא יכול לסמוך עליי לגמרי, כי... חלק אני כן איתך, חלק לא. אז אי אפשר לסמוך עליך לגמרי? זה לא על הכל? את כל, הכל. ברית זה הכל. ברית זה שאין, אין חוט אחד. שעלול להיפרם. אין חורים. אסור שיהיו חורים בברית. אנחנו נבוא לבית הכנסת בעזרת השם ונשמע את מצוות השופר. כולם באים בצורה מאוד בולטת בראש השנה, יותר מכל חג אחר. המצווה העיקרית של היום בנויה על אמון. אלא לסדר, כל אחד לוקח מצה אוכל, כל אחד אומר את האגדה. בסוכות כל אחד יושב בסוכה, לוקח ארבעת המינים,
בראש השנה המצווה העיקרית של לשמוע בנויה על אמון, על אמון של ערבות שהתוקע מתכוון להוציא אותך ידי חובה. כי אם תקע ולא כיוון, אז לא יצאת ידי חובה, הכל בנוי על ערבות, על אמון הדדי. כוונת תוקע וכוונת שומע צריכים ליליל. אם חסר משהו, משניות במסכת ראש שנה חוזרות על זה בכל מיני וריאציות, שאי אפשר, זה לא עובד ככה. צריך אמון מאוד מאוד גבוה. כי הכל בנוי על אמון. האמון הוא שהשם שומע, שומע כל תרועת עמו ישראל ברחמים. הכל זה ברית. אנחנו מחזירים את האבות שהלכו אחרי הקדוש ברוך הוא באמון מלא. איזה אמון היה לאבות בריבונו שלו, איזה אמון מוחלט, עם מלאי ברכה, מאמין באשר. זאת השמחה. והיה כי תבוא אל הארץ. ככה באים אל הארץ. והיה לשון שמחה. כך שמחים. כשיש יציבות, כשיש אבנים, בני יסוד, יש שמחה. אני זוכר סיפור קטן לסיום. לפני 20 שנה, אז בגבעה שאנחנו גרים, היינו רק עם קרוונים, היו רק קרוונים קטנים כאלו, היו רק משפחות של קרוונים, היינו 15 משפחות. ואז פתאום, בלי, לא יודענו מאיפה זה בא, הגיע איזה תורם, לא יודע מאיפה הוא נחת עלינו, אמר, אני רוצה לבנות פה מקווה. המקווה, יש 15 משפחות על איזה גבעה, כלום, אנחנו לא היינו כלום בכלל, לא היה לנו שום דבר, החליט, מקווה, מאיפה, מה, למה, אני רוצה לבנות מקווה. וזה היה המבנה הראשון מאבן שנבנה בשכונה, מקווה. ואז הוא עשה חנוכת, התורם עשה חנוכת המקווה בסוכות. והוא הביא את הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה. התברר לנו שהוא עשה באותו יום, הוא תרם כמה מקוואות לכמה מאחזים, כמה גבעות, וברחבי השומרון, עשה באותו יום מסע עם הרב אליהו לקבוע מזוזה בכל המקוואות שהוא תרם. זה תורם משהו מופלא. הרב אליהו הגיע, אמר, אין פה מבנה אבן, הכל זה קרוונים. המבנה הראשון שבונים זה צל של טהרה. כלומר, זה ארץ ישראל, ככה אומר. שארץ ישראל, שהמבנה הראשון של האבנים, שהחוסן שלנו, האבנים הראשונות, הדבר הראשון שאנחנו בונים, זה הטהרה. לא האבנים, לא הבתים הפרטיים. זה הדבר הראשון. קודם כל, מזה, אם משקיעים באבנים, קודם כל בזה. וזה המעלתם של ישראל. טוב, בשורות טובות.